המשרד הזה? זה... נו, מה, זה נכנס אחרי זה לאיזה וידאו קליפ אני מבין. טיפול יסודי בלקוחות. לא יכולה, אני לא יכולה ככה. לא הכנתי תשובות. קודם כל אני חושבת אמינות ומהימנות ושקיפות מול הלקוח. ממש מביך אותי. יעילות, מקצועיות. לא הבנתי את השאלה. כולם פה שחקני נשמה. אמינות, יושרה, מקצועיות. רגע, אבל צריך לחשוב על התשובות האלה, שנייה. על רצף של 25 שנים, אני הכי גאה בעובדה שהיחסים בין ההנהלה לעובדים הם מאוד טובים כאן. משפחות קטנות שמרכיבות משפחה אחת גדולה. מוותק של 45 שנות עבודתי פה, אני גאה להיות חלק מצוות המשרד וכחלק מהמשפחה. הנהלה נהדרת, עובדים נהדרים, שיתוף פעולה מדהים. עם ותק של 4 חודשים בחברה, ממש טירונית, מה שאני הכי אוהבת זה האווירה. זה לא עבר טוב, אני לא באדם של הנאומים האלה. זה לא עבר אני. הרבה הצלחה וסגסוג. עוד 50 של הצלחה ושממשיכו כמו שזה. אני לא אוהב את הקלישאות האלה, אבל... כל אחד והתפקידים שלו, ונראה שעניינים די מקצועיים. ה-DNA של המשרד מחבר יושר, מקצועיות ומשפחה.